לכם לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אלינו, אנחנו עם סיכום חדשות היום. פיגוע דקירה בעיר העתיקה בירושלים, שני לוחמי מג"ב נפצעו באורח בינוני וקל, מחבל בן 16, תושב מזרח ירושלים, חוסל בידי רב ישיבה שעבר במקום והציל את השניים, כתבנו לענייני צבא וביטחון עם הפרטים. לילה טוב שרה, אז אם כן בפיגוע שהתרחש הערב בעיר העתיקה ברחוב הגיא בירושלים סמוך לישיבת עטרת ירושלים, אזרח חיסל מחבל בן 16 לאחר שדקר לוחמת ולוחם משטרה, שניהם פונו לבית החולים הדסה עין כרם, שם מטפלים בהם, שניהם במצב קל. ככל הנראה האירוע הזה יכל להיגמר הרבה יותר גרוע במידה ואותו אזרח לא היה עובר במקום ומחסל את המחבל תוך זמן קצר. תודה, הלל ביטון רוזין. הצעתו של חבר הכנסת איתמר בן גביר להקמת ועדת חקירה לחקירת פרשת מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, התקבלה היום במפתיע, יש לומר, במליאת הכנסת. כתבנו הפוליטי מוטי קסטל, שלום, לילה טוב. ערב טוב, שרה. בהחלט הישג לחבר הכנסת איתמר בן גביר. הוא אמנם ביקש שתוקם ועדת חקירה פרלמנטרית לחקירת מותו של הנער אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, ואת זה הוא לא קיבל, אבל בהסכמת הממשלה הוחלט להקים בשבועיים הקרובים ועדה משותפת של ועדת החוץ והביטחון ושל הוועדה לביטחון הפנים של הכנסת, שבהם ידונו באופן כללי בנושא ההתמודדות של המשטרה והצבא עם התופעות הקשות בכל מה שנוגע למה שמכונה נוער הגבעות, ובמסגרת הזו ידונו גם בנושא הזה. חבר הכנסת איתמר בן גביר אומר, גם ועדה מיוחדת של הכנסת יכולה לחקור, לבדוק ולשאול שאלות, והוא בהחלט מרוצה מהעניין הזה. בהחלט מעניין, תודה, מוטי. מבצע חיסוני הקורונה לילדים צפוי להתחיל כבר באמצע שבוע הבא, לאחר שמשלוחי החיסונים יגיעו ארצה. בניגוד לקופות החולים שנערכו להתחיל לחסן, עדיין לא ידוע האם ילדים יוכלו להתחסן גם בתוך מוסדות החינוך. כתבנו לענייני בריאות, נתי לנגרמן, לילה טוב. לילה טוב, שרה. מבצע חיסון הילדים מקורונה בישראל. משלוח המנות היהודיות לבני 5 עד 11 היה אמור לנחות היום בשעה 6 בנתב"ג. החמש, חברת פייזר הודיעה למשרד הבריאות כי הוא התעכב ולא יגיע מוקדם יותר מיום שלישי הקרוב. לדברי שר הבריאות ניצן הורוביץ, מבצע החיסונים יוכל להתחיל מיד לאחר הגעת המנות ארצה, כלומר כבר באמצע השבוע הבא. ביום ראשון הקרוב יתקיים דיון נוסף של הצוות בטיפול במגפות שיעסוק במספר סוגיות מפתח, בין השאר בחיסון ילדים מחלימים ובמרווח הזמן בין שתי מנות החיסון. לצד זאת, כפי שחשפנו מוקדם יותר היום, מערכת החינוך כלל לא החלה בהיערכות לחיסון ילדים בתחומי מוסדות החינוך. כפי שאמרה לנו ממונת קורונה שעובדת במרכז, אף אחד לא דיבר איתנו על זה, אנחנו שואלים שאלות ולאף אחד אין תשובות. תודה, אתה כמובן תמשיך לעקוב. לעניין הבא, לאחר קביעת בית המשפט המחוזי שהילד איתן בירן, ניצול אסון הרכבל, יוחזר לאיטליה, משפחת פלג הגישה רשות ערעור לבית המשפט העליון שהורה על עיכוב ביצוע פסק הדין עד ה-23 בנובמבר. כתבנו המשפטי אברהם בלוך עם הפרטים, וגם, אברהם, יש לך חשיפה בעניין התביעה בתיק פינוי גבעת עמל. לילה טוב, שרה. משפחת פלג הגישה היום בקשת רשות ערעור לבית המשפט העליון בדרישה שלא להחזיר את איתן בירן לאיטליה. שופט העליון אלכס שטיין הוציא צו ארעי האוסר להוציא את הילד איתן בירן מישראל עד ההכרעה בבקשת רשות הערעור של משפחת פלג. כמו כן, הערב חשפנו בסיפור המרכזי כי הטובים בתיק גבעת עמל דורשים לנקות מסכום הפיצויים המגיע למפוני גבעת עמל 600 אלף שקלים בשל העיכוב בפינוי. מחברת אלעד מגורים לא נמסרה לנו תגובה. דיברנו עם עורך הדין תמיר ניסני, מומחה לדיני נזיקין שייצג מפונים. בואי נשמע מה היה לו להגיד לנו. לא ייתכן שבשל עיכובים בפינוי, שלא תלויים בשום אופן בהתנהלות התושבים, אלא בהתנהלות המדינה, באופן בלעדי, ינוקו מסך כספי הפיצוי סך של כ-600 אלף שח. זו דרישה לא הגיונית, זו דרישה לא מוסרית, ואנחנו קוראים מפה לכל הנוגעים בדבר, כל אלה שבעבר הציעו עזרה, כל אלה שהבטיחו הבטחות לתושבי גבעת עמל, עכשיו לדאוג שהכספים האלה יועברו אליהם, ולא עכשיו, אתמול. תודה. לפני סיום, משהו קצת משעשע, קורבי בורנשטיין שלנו עם כתבה שעקבה אחרי עברו הצבאי של שר החוץ יאיר לפיד. בשום מקום בתורת ישראל לא כתוב שמותר לשלוח אחרים להרג בשבילך. בשום מקום בתורת ישראל לא כתוב שמותר להשתמט משירות לאומי במד"א או בעזרה לקשישים ונכים.
זוכרים את זה? ב-2013 פרץ לפיד בסערה לעולם הפוליטי עם סיסמת הדגל שוויון בנטל ודרישה חד משמעית לגייס את החרדים לצהל. אבל רגע, גם אם נגיד שנאה דורש, מה אם נאה מקיים? איפה לפיד עצמו שרת בצבא? אז במקום לנבור בארכיוני צהל, החלטנו לשאול את חתן השמחה בעצמו. זו שאלה מלפני 40 שנה? הגרסה הרשמית של לפיד היא שהוא החל את שירותו הצבאי בטירונות נומל, ולאחר שעבר את כף אסתמה, הפרופיל הורד ל-45, ולפיד הוא עבר להיות כתב בעיתון במחנה. אז סגרנו את הסיפור, מסתבר שלא. בשנת 1994 כתב לפיד את הטרמפיסט לגלקסיה הצבאית. שם הוא תיאר כיצד סיים איזה קורס, ולדבריו הוא נשלח להיות קשר על ג'יפ של שני קצינים. אחר כך עבר למסייעת בשריון, בסיס הספקה, סייע בהנחתת מסוקים וזרק רימוני עשן. וואו, איזה לוחם חוד. אבל רגע, עוד לא סיימנו. מספר שנים מאוחר יותר העניק לפיד רעיון לאתר פרספקטיבי, שם סיפר כי הייתי בחטיבת שריון במלחמת לבנון, מישהו זרק עליי רימון עשן, התקפת אסתמה, ואז הגשתי כתבת מבחן לבוחנים של במחנה, ונהייתי כתב צבאי. חשוב לציין כי בבדיקה שערך האם אתגר נמצא כי לא הוגשה מעולם כתבת מבחן שכזו. בפעם אחרת טען לפיד כי ירו עליי בלבנון, דבר שהוא כתב בתורו בידיעות ומובא בספר עומדים בתור. את הגרסה הזו לפיד הכחיש בעצמו. סברת שירו עליך מלבנון, אבל מה שירות הצבאי? ירו עליי בלבנון. אתה מדבר על... זה שאלה מלפני 40 שנה? יכול להיות. אני לא יודע על מה מדובר. ירו עליי בלבנון. הבנתי, אין לי מושג על מה מדובר. אני יודע שאתם כבר מבולבלים, גם אנחנו, אבל יש עוד מהטוב הזה. בספרו זיכרונות אחרי מותי נכתב עליו כי יאיר נכנס למלחמה עם חטיבה 500 של השריון, ובמשך שבוע לא שמענו ממנו. התברר ששאף אשן של רימון אשן הוא פונה על ידי המסוק שאותו עזר להנחית. ואם תשאלו את החברים שלו מהטירונות, הם בכלל יספרו שהוא התחיל טירונות ממם, שם חווה מתקפות של אני חייב לצאת מפה, ועבר לעיתון במחנה. תבין יאיר, אנחנו מאוד רוצים להאמין לך. אנחנו פשוט לא יודעים לאיזה לפיד להאמין. את מזג האוויר. מחר תחול ירידה בטמפרטורות. בצפון הארץ ובמרכזה סוף סוף צפוי גשם מקומי. אולי האבק ישקע קצת. קיים חשש קל משיטפונות במדבר יהודה וים המלח. עד כאן המבזק שלנו. ועכשיו מצטרפים אלינו הפרשנים שלנו ללילה. יועץ התקשורת גלעד דיימן. שלום, לילה טוב. טוב, לילה טוב. ולילה טוב לסופר ארנון איטיאל. אלא טוב, מה נשמע? וברוכים הבאים לתוכנית שלנו. ברוכה נמצאת. אז אנחנו נפתח בחשיפה של הלל ביטון רוזן שלנו, עם קטע וידאו מלפני שנה וחצי, שבה מנסור אבס בעצם מברך את רעד סלאח, ראש הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, שהורשע בסיוע לטרור לפני כניסתו לכלא. בואו נראה. نسلك هذا الطريق ونحن مع خلفك نسير وكل أبناء شعبنا نحافظ على قيمنا على ثوابتنا على وطنيتنا على ديننا على أخلاقنا الشيخ رائد صلاح نحن معك موحدون ثابتون على الطريق نسير برعاية الله سبحانه وتعالى حتى يفعل הכי אהבתי זה את התרגום, ראיתם איך אנחנו מתרגמים בהשגחת השם, כן, אינשאללה, שזה נחמד. עכשיו אני רוצה, כן, לשאול אתכם, תראו, לפני, כאילו כשזה קרה, אם הייתי רואה את זה, לא הייתי עושה מזה אייטם בכלל, עכשיו אנחנו כאילו מתפלים, או השותף הגדול, החיבור בין היהודים והערבים בממשלה, עושה כזה דבר, איך אתם רואים את ה... קטע הזה, נתחיל איתך ארנון. מציגה אותו בתור השותף לחיבור. מה שאני רואה בהתרחשות הזאת בחיבור, מה שקורה עכשיו בקואליציה, לדעתי זאת השנה שבה הציבור הערבי והציבור היהודי בישראל התרחקו ככל האפשר אחד מהשני. החיבור הזה הוא יושב על כזה שקר וכזה זיוף וכזאת אחיזת עיניים, שלהגדיר את זה בתור חיבור, זה פשוט מגוחך. תסביר למה בפועל בעצם יש דווקא את ההתרחקות הכי גדולה? מכיוון שמה שקורה כאן זה שמחד הממשלה מתעלמת לחלוטין
כמעט מקיומם של, של מחצית מהחברה הישראלית, שגם מתנגדת להם, גם לא בחרה בהם, וגם רואה את מה שהממשלה עושה, היא פשוט התעלמות מוחלטת. כמו שאיר לפיד, נשוא האייטם הקודם, הגדיר ממשלה של נורמלים, כלומר יש נורמלים ויש לא נורמלים. אני, עם חברים שלי, אנחנו הלא נורמלים. זה מצד אחד, התעלמות מוחלטת, התעלמות בוועדות הכנסת מהאופוזיציה, סתימת פיות, אין לתאר. מצד שני, הממשלה הזאת היא שותפה פעילה במאבק עצמאות הפלסטיני, והיא נותנת להם כל מה שהם רוצים. החברים, חברי הכנסת הערבים, הם לא מבינים מאיפה זה נפל להם הדבר הזה. זה כאילו שהם מתו והתעוררו בגן עדן. גלעד, אתה רואה את הוידאו הזה ומזועזע, או שזה נראה לך הגיוני? איך אתה מתייחס? לא, אני קודם כל רוצה להגיד, הם מתו והתעוררו במדינה שלהם, שהם אזרחים שווי זכויות בה, גם כאזרחים וגם כמנהיגים. הם אזרחים שיש להם יותר זכויות עכשיו, הם יכולים נגיד לבנות, ואז יחברו אותם לחשמל, כאלה. כן, יש להם זכויות בדיוק כמוך וכמוני. דרך אגב, מה זה חשמל? חשמל זה כמו שאיתי זר נעלב ממוסי רז על הרטור לגבי החשמל. ככה גם חשמל... לא, הוא נעלב ממוסי רז, שמוסי רז אמר שצריך שיעבירו את ילדי ההתיישבות הצעירה לאומנה. ברור שזה לא, אני לא תומך בזה ואני מתנגד לזה, אבל אני אומר, הבעיה, החשמל בנגב זה אותו סיפור של החשמל בחוות גלעד, אין הבדל. זה כמו שמי שתומך בחיבור לחשמל בגבעת גלעד, בחוות גלעד צריך לתמוך בחיבור לחשמל בישובי הנגב, כי זה אותו דבר. אבל אני רוצה להגיד להאמין משהו אחד. מדובר באנשים שהתעוררו במדינה שלהם, שבאים סוף כל סוף, אזרחים שווי זכויות, אני יכול להגיד... אבל גלעד, הם לא... אבל רגע, ראית עכשיו קטע שלא... רגע, שנייה. מנסור אבאס בקטע הזה, וגם מה שאנחנו רואים באופן כללי, זה לא חיפוש להיות שווי זכויות, זה חיפוש להכפיף את המדינה, א', להיות לכיוון מדינת כל אזרחיה ולא מדינה יהודית ודמוקרטית, כמו שכתוב במגילת העצמאות, וב', גם לעשות את המלחמה עבור אחיהם הפלסטינים. אז הם התעוררו באמת בגן עדן מבחינתם. אבל איפה זה קורה? אז אתם הוצאנו קטע מלפני שנה, יותר משנה, שנה וחצי, לא יודע, על איזושהי אמירה של תמיכה של מנסור אבאס וראאד סלאח, שדרך אגב, הוא נכנס בשביל תמיכה בטרור, גם ערוץ 20 ראינו היום, אדם שהורשע בתמיכה בארגון טרור, לדעתי גם בחברות בארגון טרור. מי? בואו, אם ערוץ 20 יכולים... מי? איתמר בן גביר. אני ראיתי... הוא הורשע בחברות בארגון טרור? בוא, אתה מתבלבל. כך וכהנה חי, שני ארגונים שאיתמר בן גביר היה חבר בהם, הוצאו מחוץ לחוק. איתמר בן גביר... הוא לא הורשע. לא, ממש לא. טוב. יש לו 8 הרשעות. יש לי. שרה, תבדקי. ויקיפדיה, זה קל. יש לו 8 הרשעות. אחת מהן היא התמיכה בארגון טרור. אז בסופו של דבר, אני אומר, כשאנחנו אומרים את המילה טרור, יש לו הרבה מאוד משמעויות, אני חושב שהנבירה הזאת בעבר היא מיותרת, אבל מה שאני... אוקיי, א', אני אבדוק, ב', בכל זאת... יש ערבים בהנהגת המדינה, והממשלה בסופו של דבר שמה את האינטרסים של אזרחים הערבים, בדיוק כמו אלו של אזרחים הערבים. אוקיי, אז ארנון, אני רוצה שארנון יענה, אני רק אגיד, חוץ מזה שאני אבדוק את העניין הספציפי הזה, כי אני חושבת שאתה טועה, אבל יכול להיות שאני טועה, ואני רואה שאתה תוך כדי מחפש. ההבדל, יפה, ההבדל בין מנסור אבאס ובין ראאד סלאח לאיתמר בן גביר, אני חושבת שזה קצת מבייש בכלל לשים אותם ביחד על אותה משבצת, אבל בסדר. ארנון, בבקשה. כן, תראי, קודם כל אני מסכים עם גלעד. אוקיי, בואי נגיד שלעשות גזירה שווה על שניהם, שזה נשמע לי דבר מעוות, נגיד, ההבדל המהותי בין בן גביר לבין הנציגים של הטרור הפלסטיני, זה שבן גביר הוא בצד שלנו, אוקיי? ואת הדבר הזה... אתה אומר עכשיו שחבר הכנסת איתמר בן גביר הוא טרוריסט, גלעד, שאני אבין. אני אומר שחבר הכנסת... רגע, סליחה, שרה... לא, אני חייבת להבין את זה, כי... כן, אבל שרה, זה נכון! זה מה שאתה אומר, שחבר הכנסת איתמר בן גביר הוא טרוריסט? אתה לא מתבייש? כהנא חי, אני לא מתבייש בכלל, כי אני חושב שמי שהיה חבר בארגון טרור, הוא טרוריסט!
אני לא מצליח להבין מה הבעיה בזה. למה אם אתה חבר בחזית העממית, אתה טרוריסט, אבל אתה חבר... אני רוצה לראות שאתה, אתה יודע מה, אני רוצה לראות שאתה עכשיו תשב עם חבר הכנסת מנסור אבס ותקרא לו טרוריסט. אני שמה כסף שזה לא יקרה. אתה לא תקרא לו טרוריסט. לא, בהחלט תבדוק שמנסור אבס לא שם תמונה של רוצח המונים. לא, רק הולך להיפגש עם ערפאת. אם אני אקרא שתמונה של רוצח המונים אצלו בסלון, אני לא אשב איתו אפילו שנייה. רק הולך להיפגש עם ערפאת. אגב, לדעתי התמונה של ערפאת נמצאת במשרדו של אחמד טיבי, אז הוא גם טרוריסט? מוזמנת לבדוק, דיברנו על מנסור אבס קודם. לא, אני שואלת, אז אחמד טיבי הוא טרוריסט? אחמד טיבי לא הורשע בסדר. ארנון, סליחה, היום אני לוקחת לך את התפקיד, אני רואה שלקחת אחורה, אבל אתה אמור, תעלה לזירה, ארנון. אני לא יכול לעשות את ההלבנה של הדעת שלך. רגע, גילד, תן לארנון בבקשה לארנון. אני חושב שישראל לא ציין מחוץ לחוק. אוקיי, ארנון, גילד, שים נקודה, ארנון. אני רק מבקש, גילד, אם לא אכפת לך, כן, זה בסדר שאני אדבר כמה דקות רצוף? לא, לא, עכשיו אני שותק, זה בסדר. שרה דיברה, לא, לא, אני לא... אני אשמה, יאללה, דבר. תראי, אין לי טענות לגלעד, אין לי לגלעד טענה ולו הכי קטנה, כי גלעד, הוא מייצג איזשהו רעיון, אוקיי? הוא מייצג רעיון שהוא לא הרעיון שלי, אבל הוא מייצג יותר נאמנה. כשגלעד מציב את איתמר בן גביר מול הטרור הפלסטיני, עושה להם גזרה שווה, הוא איבד... את הרעיון המכונן של היותו כאן. הוא איבד את החשיבות שיש לעובדה שיתמר בן גביר הוא מהצד שלנו, והטרור הפלסטיני הוא מהצד של האויבים. ואת הדבר הזה צריך להגיד, אוקיי? אני בכלל לא נכנס עכשיו לדקויות מיתמר בן גביר, הוא כן טרוריסט, עולה טרוריסט, אבל בן אדם שלא מבין שיש את הצד שלנו שצריך לשמור על עצמו ויש את הצד שלהם, וחושב לעשות בו איזשהו מין צדק לכל, הוא לא מבין מה הוא עושה כאן, וממשלה שמייצגת את הדעה הזאת, כל יום שהיא נמצאת ומכהנת בשלטון, זה עוד יום אחד לסופו של החלום הציוני. רגע, אני רוצה שנייה... רגע. שולח לי איתמר בן גביר את ההודעה הבאה. אין לי 8 הרשאות על תמיכה בטרור. ההרשאות שלי, ויש 46 זיכויים, מספר C במדינת ישראל, הם על גרפיטי, מודעות וקרוזים. יש לו הרשאה על תמיכה בטרור, הוא לא... אני מסכים עם איתמר בן גביר שאין לו 8 הרשאות על תמיכה בטרור, יש לו הרשאה על תמיכה בטרור. איך על גרפיטי? אבל אני רוצה להגיד משהו בהקשר הזה. אני אגיד לכם מה ההבדל. לא, באמת. אבל ארנון צודק, גילד, באמת. כאילו, אני מראה לך דבר שאמור להטריד אותך. כן, כל דבר זה ישר הופך אבל הם. אני שואלת אותך דבר אחד. זה לא בן גביר, אלא טרוריסטים פלסטינאים. אני רוצה, רגע. רגע, חבר'ה, בואו נוסיף קייסם למדורה, כי עד עכשיו היה פה רגוע. אני רוצה להראות לכם עוד קטע שלגמרי קשור בעניין הזה. חבר עיריית אקו, שמדבר על ההתפרעויות שהיו בעיר, תנחשו מה עמדתו, או שאל תנחשו, בואו תראו. היום בדיעבד, אתה מצטער על אותה הפגנה ב-11 במאי? קשה להשיב לשאלה הזאת. אם יקרה פעם נוספת, אנחנו שוב נצא. אנחנו לא, זה לא אמור להרתיע אותנו מלהביע את התנגדותנו למה שקורה. אנחנו חושבים שכל הרע זה בכיבוש, אוקיי? זאת אומרת, פעם באה שחמאס רוצה להדליק את אל-אקסה, יכול להיות שגם באקו תהיה הפגנה? אם זה עניין שנובע לעם הפלסטיני, שאנחנו חלק מהעם הפלסטיני, אנחנו נצא. אנחנו נצא, זה לא בשליטה אפילו, זה לא בשליטה. אז כמו שראיתם זה מכאן 11, נו, זה עוזר לך להבין על מה אנחנו מדברים, גלעד? סוף סוף האזרחים האלה יכולים לדאוג לעצמם. שרה, את כנראה לא צריך להבין אותי. הבעיה שלי עם טרור יהודי היא חמורה בגלל שזה טרור שמגיע ממני. עוד פעם אתה מדבר על טרור יהודי, די, אני לא יכולה לשמוע את זה. אני מראה לך משהו ואתה כל פעם הולך לטרור יהודי, מה קורה? אני לא יצדיק בשנייה אחת מעשי אלימות ובאקו נהרגו אנשים ואין שום סיכוי, ומי שאומר דבר כזה... יש לי, קודם כל, אם יש בעיה באל-אקצה ורוצים לצאת להפגין, כל אחד מוזמן לצאת להפגין. אם רוצים לצאת להיות אלימים, זה דבר שאסור לעשות, זה דבר שמי שקורא לעשות אותו צריך להיחקר במשטרה. אבל אתה מדבר על אלימות כאילו זה אלימות במועדונים, גלעד, אנחנו מדברים פה על מלחמה, על ארץ ישראל, אתה לא רואה את זה?
טוב, אבל ארנון, היום אני באתי עצבנית, ואתה בסך הכל חדש פה, ואני לא נותנת לך לדבר. סליחה. אין לי מה להגיד. שמי, יש פה קו שעובד. בין ציבור יהודי ציוני שרואה גם מעבר לקצה החוטים שלו, לבין אנשים שפשוט איבדו את הדרך, זה הכל, שיושב לידך בן אדם, וכל הזמן טורח להשוות בין יהודי שהוא ממציא לבין דברים פלסטינאים, אני לא מבין את הדבר הזה, אני לא מבין מה השאלה בכלל. רייט סרח הוא ישראלי, הוא אזרח ישראלי. זאת הדעה שלך. בסדר, אתה שייך לאיזשהו מחנה שאין לי שיג ושיח איתו, אני לא יודע מה רעיון המפנן שלכם, לא יודע איך אתם מצדיקים את קיומכם פה. בסדר, אתם על הכתפיים שלנו, ואנחנו נסחוב אתכם קדימה, זה הגורל שלנו. לא, אני לא מבין, אני יודע מה, אני מתכוון, אני שואל שאלה, למה אני על הכתפיים שלך? אני שירתתי בצבא, הילדים שלי שרתו בצבא. נכון. אני אוהב את המדינה הזאת. אני כן, חשוב לי מאוד כיהודי, כאזרח ישראלי יהודי, חשוב לי גם מוסר שלי כמדינה יהודית, ואני אאבק עליו. מאמין לך. ואני אאבק עליו. מאמין לך. ואני אאבק נגד אנשים, נגד אנשים. אני מאמין לך, גלעד. וכמו שאני אאבק נגד ערבים שפוגעים בו. אני מאמין לך, לכל מילה שאתה אומר בלי ציניות, ואני אומר לך שאתם על הכתפיים שלנו במובן זה שאתה אח שלי, אוקיי? עכשיו, תבין, זה שאני אומר שאתה אח שלי, זה לא מונע ממני להגיד לך, שלפי השיטה ולפי הרעיון שלך, כשהרעיון שאתה מייצג ינהל את מדינת ישראל, ימיה של מדינת ישראל ספורים, וימינו שלנו בתור הקהילה היהודית האחרונה ספורים. אתה, הרעיון שאתה מייצג, עם כל זה שאתה אח שלי, יביא לחורבן המפעל הציוני. זה מה שיקרה פה. למה בעצם? זה קורה לעיניים, תפתח את העיניים ותסתכל, זה קורה לך מול העיניים. תסביר רגע, ארנון, אתה אומר, אתה שם פה פצצה, תסביר אותה. תפתחי את העיניים ותראי מה קורה. תסביר. שיש לך ממשלה ישראלית פלסטינית, שמוסרת נתחי אדמה מארץ ישראל לבדואים, מכשירה בפועל עבריינות, שמוחקת את כל החובות של טייב אחרי שנים של שחיתות, ששולחת שליחים למלך ירדן, שמבשלת פה את אוסלו גימל, שמשתיקה את הימנים, שלא יודעת, לא יודעים מה קורה בשטחים, אני יכול לא לעצור ככה שנים, שבית משפט הגבוה לצדק משתולל בפסיקות שהן מוטות לכל כיוון. את לא רואה שהכל מתפרק? איזה נראה שהחורבן הגיע, לא צריך לחכות שאני אהיה בשלטון. זה מתחיל להתפרק ברגע שהשמאל עולה לשלטון, וזה כל פעם חוזר על עצמו. מדינת ישראל עמדה לפני שואה של אוסלו, והדבר הזה קרה מתי? כשהשמאל עולה לשלטון, בכל פעם שהשמאל עולה לשלטון. מה אתה אומר? נכון, לסופו של החלום הציוני מתקתק. כן, גלעד. אמן, אתה אמרת בתחילת דבריך שיש פה ממשלה שלא סופרת חצי עם. נכון. לפי מה שאני שומע ממך, למרות שאתה אומר שאני אח שלך, אתה באמת אומר שאני אסון, אתה באמת אומר שאם אתה תהיה בשלטון, אתה לא תספור אותי, לא תספור את הדעות שלי, לא תספור את הערכים שלי, כי אני מבחינתך הולך להביא שואה שנייה על מדינה, שואה! אתה יעשה להשתמש במילה שואה. אז עם כל הכבוד, אתה האחרון שיכול להגיד שיש לך ממשלה שלא סופרת חצי עם, אם אתה מתייחס אליי, כאל מישהו שהרצון שלו לאיזשהו בסיס ערכי, וכזה שלא לא אוהב את היהודי על כל מה שהוא עושה, אלא גם בא בביקורת עליו, גם אם הוא עושה דברים רעים, בייחוד אם הוא עושה דברים רעים, הוא שואה. שים לב למה אמרת עכשיו. גלעד, כי... תרשה לי לא להיסחף עם הדרמה, אני חלש בדרמה. אני אמרתי שואה. אתה אמרת שואה. אני לא משתמש במונח הזה אף פעם. שואה. איך? לא תשמע ממני את המילה שואה אף פעם, לא תשמע ממני השוואה לנאציזם אף פעם. זה מה שעשית כרגע. תכתוב בטוויטר שארנוני תלם אמר שואה. מה אתה רוצה? לדבר על זה עכשיו? זה משעמם. לא, זה תרבות דיבור. זה תרבות דיבור. רגע, אבל גלעד, תקשיב. אני אגיד לך רגע משהו. רגע, חברים. זה לא העניין. יש פה עניין, אז... המילה אולי שואה לא בדיוק מתאימה, וזה לא הסיפור. הסיפור הוא סיפור עומק. עכשיו, כשאני, גלעד, באמת אני אומרת לך, אני מראיינת אותך כבר הרבה זמן, אני מכירה את דעותיך, אבל משום מה, אתה הולך לכיוון של כל פעם שאני מראה לך מציאות, אתה הולך להגיד אבל המתנחלים. אז קודם כל, או הקהנה, שלא עשו אף פיגוע אחד, אנחנו רואים... רגע. כן, סליחה. אנחנו רואים עכשיו... חבר מועצה באקו, שאומר שהפרעות, כן, שרצחו מדען במיטתו, שזה ימשיך שוב, ובמקום להיות מזועזע, אז אתה אומר לי, אני גם, עוד פעם אתה הולך על, על, על בן גביר, ועל כל, אני כאילו לא מצליחה לא להבין. לא נכון! לא הקשבתי, רגע, אני רק רוצה להגיד, אני אמרתי שאם מישהו קורא לאלימות,
הוא צריך להיחקר, ואם מישהו אלים, הוא צריך להיעצר. זאת האמירה שלי. יש הבדל בין כל אחד מאיתנו יכול לצאת להפגין על מה שהוא רוצה. מה כל כך מיוחד באמירה? ברגע שאני קורא לאלימות, אני עובר את הגבול, כנ"ל גם אותו חבר מועצה באקו. זה מה שאמרתי, זו עמדתי. אוקיי, חברים, בואו תראו דברים שאומר השר עיסאווי פריג' היום בקלמן ליברמן. כן, יש לך אינדיקציה שהפלסטינים הולכים להפסיק לשלם משכורות למחבלים? יש אינדיקציה כזו, כן. מדברים על זה, ומדברים על זה בצורה מאוד שקופה ומאוד עניינית. אנחנו נמצאים במצב שהרשות הפלסטינית היא על סף קריסה כלכלית. איפה האינטרס שלנו בכל הסיפור הזה? אני אומר את זה הכי דוגרי, הכי ברור. כן. יציבות כלכלית ויציבות רשות פלסטינית היא אינטרס ישראלי. מאמינים שבאמת הפלסטינים הולכים להפסיק לשלם משכורות למחבלים, ארנון? מה, לא, זה, הקטע הזה הוא בעיקר, אם אני מאמין זה לא. הקטע הזה, תקשיבי, הוא מצחיק אותי, כי כל פעם, את יודעת, אני שם לב, עיסאווי פריג', תקשיבי, הוא עושה ככה, הוא מסובב אותנו, את האנשים שמדברים איתו. האנשים שמדברים איתו, אין להם מושג עם מי הם מדברים. הם מבינים את הרעיון המכונן של אותו ערבי ישראלי, הם לא מבינים את השאיפות שלו, הם לא מבינים את האסטרטגיה ולא את הטקטיקה, הם לא מבינים שהוא מסובב אותם על האצבע הקטנה, אוקיי? בואי נגיד ככה, אם יהיו לי שני שקל, לא הייתי מאמר שהם יפסיקו לשלם משכורות למחבלים, בסדר? יש אינדיקציות, זה, תקשיב לזה, זה מגוחך, כאילו, מי מאמין לדבר הזה? את השקרים האלה הוא מוכר לעמיתים שלו בקואליציה, אני רוצה להבין על מה מדובר כאן. או שבעצם הרעיון הוא להתחיל להניע איזשהו תהליך, כמו שאתה אומר, אוסלו גימל, ועכשיו זה ריכוך של השטח. גילד, מה אתה אומר? בכל מקרה, זה זיוף ושקר מההתחלה ועד הסוף. הרי האינדיקציות לזה שהרשות אולי תפסיק, זה בדיחה גרועה. מי מאמין לזה? גילד. אף לא מאמין. אני לא יודע, או שהידברות לפעמים משיגה יותר מאיומים. אתה חושב? ואולי זה יצליח, אולי זה לא יצליח, אני לא יודע. איפה זה קרה? במציאות הישראלית-פלסטינית, איפה זה קרה שדיבורים הצליחו יותר מאיומים? זה לא קרה. אולי במקרה הזה אני אצליח. אני חושב שבסופו של דבר היו דיבורים, אני חושב שהיו הסכמים מדיניים, אני חושב שהיו פה הרבה דברים חיוביים, ובמקרה הזה אני לא יודע מה יהיה, אבל אני רוצה לתת צ'אנס למדיניות של התערבות, ולא רק לדיפלומטיה, ולא רק לאיומים. תראה, מדובר פה על התנגשות בין תרבויות, וכשתרבויות מתנגשות, אחת הבעיות זה שאין להם שפה משותפת. ואני אומר לך בצער, שלנו ולפלסטינים אין מה לעשות מסביב לשולחן, אין לנו מה לדון בו. ניסינו את זה הרבה פעמים, הדבר הזה לא עובד. יהיה כאן שלום ברגע שתהיה פה הכרעה. דרך אגב, זה לא אני המצאתי. כל הסכם שלום מחזיק רק לאחר שנפלה הכרעה. הכרעה זאת או הכרעה צבאית, או הכרעה מדינית. יש חלק אחד בלבד בהם שמחזיק טוב מעמד עד היום, זה התיאום הביטחוני. בסופו של דבר האינטרסים הם שמנצחים את הכל. הפלסטינים מעוניינים בזה, הישראלים מעוניינים בזה, זה מצליח. הנה, אתה אומר שכל מה ששרד מאוסלו זה התיאום הביטחוני המגוחך. אתה אומר את זה, אתה מודה שאוסלו קרס. אני אומר שהתיאום הביטחוני קיים, יש תיאום ביטחוני. אוקיי. טוב. הבנתי. חברים, תראו איזה יופי אנחנו... בתיאום הביטחוני ננוחם. בדיוק. ארנוני טיאל, גלעד איימן, תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לילה מצוין. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים עם בחור שהיום הצליח למצוא יהלום בתוך הפח אשפה. איך זה קרה ולמה? כבר תראו. סליחה, חזרנו ואנחנו אומרים עכשיו שלום לאברמי פדר, לילה טוב. שלום וברכה, אברמי פדר. פדר, מה שלומך? היי, מעולה, ברוך השם, מצוין. לפני שנדבר אני רוצה שתראו את הקטע הזה, אני לא יודעת אם נעים לך להיזכר, אבל כך זה נראה היום. הופה.
מה ראינו פה עכשיו, ולמה אתה ירדת בסולם לתוככי פח בתוך בני ברק? טוב, אז אני אקח אותך קצת לבוקר שלי. אני קמתי בשעה, אני קם כל בוקר שעה 7, עושה סיבוב בין האתרים, בודק שהפועלים עובדים, שהכל מתקדם, ואני משם ממשיך, כל בוקר יש לנו שיעור דף היומי, ולאחר מכן שחרית, שקהילה מאוד נחמדה בבני ברק, קהילת ברדיצ'וב, ואני רואה, נכנס לקבוצת וואטסאפ כזה מרפרף, ופתאום אני רואה שאחד החברים כותב, שלצערו הוא נתקע בירושלים, הוא נמצא בירושלים בעבודה, ואשתו כנראה זרקה את הפח, ונפל הטבעת בפנים, בתוך הפח. אז אני, זה היה ב-8:57 הרמתי בשער טלפון, דקה אחרי זה, אני שואל אותו אם כבר מישהו הגיע לעזור, אז הוא אמר לי שטרם, אז אמרתי לו, תשמע, אני בדיוק באזור, אני קופץ לראות מה הסיפור. אבל תשמע, סיפור חסידי זה נחמד, אבל בכל סיפור חסידי אתה אמור קצת לחטט בפח, לחפש, מה זה שזה מונח לך ככה יעלום בלי עבודה? את רואה, כנראה שלא, הייתי צריך לעמול יותר קשה, קיבלתי את זה במגש זהב, מה שנקרא יחסית, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אם אפשר לקרוא לפח מגש זהב. כן, אבל הרע במיעוטו, מה שנקרא. הצלחת לראות את הטבעת כבר מלמעלה? האמת שכן. אשתו דווקא ממש כיוונה אותי והראתה לי את הכיוון. אני סחבתי מהרכב איזה פלס עם מגנט, חשבתי שאני אוכל להיעזר בזה, אבל ראיתי שאין מנוס כי זה 3 מטר, אמרתי, חייבים להיכנס ולחלוץ את זה החוצה. ותשמעי, זה מבחינתי מובן מאליו, אני לא מבין מה הדרמה שזה, באמת יש לנו קהילה זה לא כזה דרמה, אני גם שואלת את עצמי למה היא לא ירדה בסולם המפואר הזה. פחות, אני חושב שזה פחות מתאים. אבל היא עמדה שם ליד הפח עד שאף אחד לא יבוא, אני מניחה, ולא יזרקו על זה עוד דברים. כן, האמת שאני יודע מה זה לאבד טבעת יהלום, אני איבדתי לאשתי את הטבעת יהלום איזה 3 חודשים אחרי החתונה, ואני יודע כמה כאב לב זה, אז עכשיו הסיפור החסידי הוא סיפור חסידי. הכל התחיל מזה שאתה איבדת לאשתך את הטבעת יהלום מיד אחרי החתונה, עכשיו אתה צריך להחזיר חסדים לעולם, להחזיר טבעות לנשים שאיבדו אותם. כן, משתדלים, אני אגיד לך את האמת, האמת שזה סגר לי מעגל מאוד יפה, כי אני אז יצאנו בסוכות לצילומים של בחורה נכה במתחם התחנה בתל אביב, ואשתי איבדה שם את הפאה, עם התיק פאה שלה, ומצאו את זה ממש, זה היה בסוכות, מצאו את זה בערב ראש השנה, אני הייתי בחיפה, ולא היה לי מי שילך להביא את זה, ותוך שנייה גם שלחתי הודעה בקבוצה, וישר אחד החברים מגיב בשעה 7:00, פשוט יצא עם האופנוע מהמיטה, והלך והביא את הפאה לאשתי, שיהיה לה את זה לחג. האמת שזה קהילה מדהימה ונעזרים בה אחד בשני, ואני שמח שיש לי את הזכות להחזיר בחזרה. מה הייתה התגובה? וואו, הוצפתי ברמה של כאילו, לא חשבתי, שעשיתי את זה לא ראיתי בזה עניין, פשוט מאוד, כאילו אתה באת למטה, את הלכת להריד את זה, כאילו לא ראיתי בזה איזה משהו זה, אבל אני מהבוקר מקבל הודעות ברמה של מאות הודעות מהבוקר רק על הדבר הזה, וזה רץ בכל קבוצה אפשרית, בוואטסאפ. אגב, אברהם, חבל שלא הצצת, אולי היו שם עוד אוצרות, ישר אתה בא עם היהלום ויוצא החוצה. אני מבטר, אולי פספסת כמה דברים. אם אפשר לעשות טוב לשני, אני מבטר על למצוא שם את האוצרות בפח, אני אחפש את האוצרות במקומות אחרים. אברהם, שתמיד תמצא אוצרות, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם, לילה טוב. לילה טוב. אורך מדי לילה, אנחנו מסיימים עם פסוקו של יום, מצטרף אלינו הרב דוקטור רפי פוירשטיין, שלום. שלום שרה, שלום למאזינים. לצופים, נשיא מכון פוירשטיין. לפני שתגיד איזה פסוק הבאת לנו היום, אתה, אני מבינה, מקדם פרויקט מאוד מרגש שעניינו שידוכים בקרב אוכלוסייה של חינוך מיוחד בעצם, נכון? לא שידוכים. לא שידוכים. אני מקדם במכון פוירשטיין, שאני עומד בראשו, אנחנו הקמנו מרכז בשם חזון, ראשי תיבות חברה, זוגיות ונישואים לבעלי מוגבלויות, שהמטרה היא להכין אותם, זה לא רק לשדך, להכין אותם. שרה.
אני שומעת. בכמה חתונות היית של אנשים עם צרכים מיוחדים? האמת, אף פעם. אל תגיד. מה, אף פעם לא היית. בסדר, בכמה חתונות אחרות היית? בהרבה. מעולה. 3% מהאוכלוסייה זה אנשים עם מוגבלות שכלית. 3% משמונה מיליון. הם אנשים, חלקם ממש ברמה גבוהה, נורמטיביים. והפסוק שאני רוצה לבטא בו את המאמץ הזה, הוא לא טוב היות האדם לבדו. אעשה לו עזר כנגדו. הפסוק הזה לא נאמר רק על הנורמליים, שאני אינני יודע אגב מה זה נורמלי, הוא לא נאמר רק על התקינים ולכאורה בעלי IQ גבוה, הוא נאמר על כל אדם, זו זכות יסוד. אז מה שעושה מרכז חזון במכון, א', לשנות את התודעה הציבורית, פרסמתי ספר ברוח הזאת, שטוען שזה ניתן, זה אפשרי, זה צודק, וזו חובתנו. מה שעושה המרכז חזון, הוא מכין את האנשים לקראת בניית הבית, כי להקים בית זה לא רק חתונה כדת משה וישראל, להקים בית זה היכולת להיות עצמאים, והיכולת להיות אמפתי, והיכולת לתקשר, והיכולת לנהל משק בית, והיכולת לנהל תקציב. אנשים עם מוגבלות שכלית, עם צרכים ייחודיים, יכולים להגיע לרמות גבוהות, יכולת שהם יזדקקו לתמיכה, אבל חובתנו כחברה להביא אותם לעניין הזה. אז זה לא שידוחים, שידוחים זה החלק הקטן, החלק הגדול זה להכין אותם, להביא אותם וללוות אותם, כדי שיוכלו לממש את הצורך הכי בסיסי של האדם, כפי שנאמר בספר בראשית, לא טוב היות האדם לבדו. איזה אתגרים מיוחדים אתה מזהה, חוץ מהעצמאות הכלכלית, בין בני זוג עם צרכים מיוחדים? שני אתגרים מרכזיים. האתגר הראשון, הם, בני משפחתם וגם החברה, לא חושבת שזה מגיע להם. וואו. זה שאנחנו לא מגיעים לחתונות האלה, זה בגלל שהם קודם כל אנשי שוליים, הם מאמינים שהם בשוליים, הם רואים אותנו, ואני אגב בעצמי אבא לבחור עם תסמון לדאון, בחור מדהים בשם אלחנן, אני אומר לך שהם רואים אותנו עומדים, כאילו הם עומדים בתחנת רכבת, הם רואים את הרכבות חולפות מימין ובשמאל, האחים שלהם מתחתנים, הבני דודים שלהם מתחתנים, האחיות שלהם והאחים, הם נשארו תקועים לנצח בתחנה. הם יכולים לעשות את זה. אז קודם כל, לשנות אצלם, ולשנות אצל משפחתם, ולשנות בקהילה, ולשנות אצל הרבנים, והפסיכולוגים, והרופאים, זה אפשרי. נקודה ראשונה, וזה מגיע. כן. נקודה שנייה, היא באמת להכין אותה, ליכולת לקבל החלטות, ליכולת לתקשר, ליכולת להתחשב. עכשיו, דעי לך, רבים מהם יחיו עם תמיכה. הם חיים במעונות של משרד הרווחה, אגב, המרכז שאנחנו מקימים, בעזרת השם יהיה מוקם את תמיכת משרד הרווחה. המכון, המרכז הזה מטרתו לא להחליף את התמיכה שמזדקקו לה, אלא לומר, גם אם אנשים חיים בדיור מוגן, למה לבד? למה רווקים? למה רווקות? למה לנו זה כן מגיע? למה להם זה לא מגיע? זה מצב בלתי נסבל. ואת זה צריך לשנות מהיסוד. זה באמת מדהים. אני חושבת שזה פעם ראשונה, ואני הרבה שנים בתקשורת, שבכלל מדברת על הנושא הזה. אתה חושב שאתם ממש המקום היחיד שמתעסק בעניין של זוגיות? לא, אנחנו לא. בעלי צרכים מיוחדים? יש עוד מקומות שעוסקים בזה. אבל לא מתוך תפיסה שהם צריכים לדחוף לזה. אנחנו מיוחדים בשני דברים. א', בתפיסה שמאמינה בפוטנציאל האנושי. כן. הגישה המיוחדת של שיטת פוירשטיין אומרת לכל אדם יש פוטנציאל, תפקידנו לזהות אותו ולממש אותו. ולכן הגישה שלנו היא פרואקטיבית. אנחנו, יש עוד מקומות שבהם יש זוגות, אבל לא דוחפים אותם לזוגים. יש זוג, אוקיי, נותנים להם תמיכה מדהימה. לדחוף אותם, לשנות את דעת הקהל וגם לדחוף אותם עצמם ולתת להם את הכלים, למיטב ידיעתי זה לא קיים. הרב רפי פוירשטיין, עם הפסוק להיום לא טוב היות האדם לבדו ופרויקט חזון, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך שרה, תודה לצופים. תודה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו ניפגש ביום ראשון בשעה 11 בלילה, שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.